אנחנו כאן באירוע של גירים לתרבות, חזית של ארגונים ושל משוררים, של עצמאים ושל תלויים ובלתי תלויים. אני מזמין את כל העובדים והשבים גם להצטרף לאירוע של שירת המינימום נגד העלאת שכר המינימום, נגד העלאת השכר לשרים ולח"כים, שבמקום להעלות את שכר המינימום נותנים לעצמם, שבמקום לתת לעניים נותנים לעשירים. הו שעון נוכחות, 21 לשעה עכשיו, זה מספיק לי בשביל קרם לחוט בתנאי שעצום בתשעה באב. הים לא נזדעזע, הבריות לא דיברו, בת כל לא יצא, אנוכי אדוני אלוקיך. כואב לי הלב איך כאן אנחנו נדרסים תחת מגפי ההון והשלטון שלא שמים עלינו לירה. אני בכל אופן לא מוצאת לעצמי שום אלטרנטיבה אחרת חוץ מלקום ולמחות. השמש הייתה מצפצפת עליי, השמש הייתה דואבת, שיקורים אמרו איזו גנבת השמש הזו, איזו גנבת. המחאה שלנו שלפעמים היא מצומצמת בהיקף המשתתפים ואפילו בהיקף הקהל, מתחילה לגלגל איזשהו כדור שלג כזה שהיא מתחילה להופיע בעיתונים וזה לא נותן לנושא לגבוע. ילדים מותמים אוזניים כשהוריהם זורקים מילים רעות, מרחפים המה ליד האוזן אך לפעמים גם לליבם חודרות. אני מורה, 4,800 אני מרוויחה, עזוב אותך כבר מלהתקיים בשכר הזה, אני יכולה לעזור לבן שלי לקנות דירה כשמחירי הדירות כאלה? אני בקושי, אני לא חושבת שאני אוכל לעזור לו בשכירות אפילו. אני מחבב את גיא זוהר, גם את התוכנית הלילית שלו בערוץ 10, אבל כשהוא פונה לדודו הולצמן מהבנק הבינלאומי עם הפתיח הזה, בואו נבדוק מה הכסף שלנו עשה היום, בא לי לענות לו, בא לי להגיד לו, בואו באמת נבדוק מה הכסף שלנו עשה היום. היום הכסף שלנו קנה לנו כרטיס נסיעה באוטובוס לעבודה, אל הדיכאון החיוני, כרטיס הלוך, כרטיס עובר ולא שב. לילדים שלי אין בית ספר, להורים שלי אין קצבה, בכיס מזמן נפרע מטפר, הכל הולך פה לצבא, בסיפורים, שקרים ושמפו, הם מעשים לך מחשבות, מספר לך שנפלא פה ויש רק מורשת של קרבות, אז לפני שהרמזור עושה לך צבע של דולר, ואתה ממשיך לנסוע, לא חושב על המחר, רק תזכור שהשינוי לא יבוא מהחוק, הוא יבוא רק אם, אמר, אבל אז נהיה ירוק, ועם משרד... מי הבעלים של ערוץ 2, ולמה שהם ירצו להראות... משהו שבעצם חותר תחת אנשי הון שמחזיקים את ערוץ 2. השירה למעשה נרמסת תחת הטלוויזיה, הקולנוע, הרדיו. ישנם כאלה ששודדים אותך בקליעים ורובים, ויש כאלה עם עטים כדוריים. יש קשר בין הדברים. אם לא היו צריכים להשקיע מיליונים במגדל הזה שנקרא מחסום חווארה, היה מקום לשכר מינימום. כל המאבקים הם קשורים, ולכן גיר לתרבות, היינו גם באבו דיס, והיינו בדמש, והיינו מול מתקן הקליעה בחולון, והיינו באקרשטיין, והיינו בגן המדע, וכל ההחלטה בכנסת היא תלויה אחת במשניה, וככל שמורידים את הרמת חיים של אנשים, אז מגיעים לכנסת עוד ועוד אנשים שחוקקים גם חקיקות גזעניות. ביבי בערוץ שני מזועזמי מחמוד הסתני, זה מוזר שבכלל